לפני יומיים אחד העוקבים שלי שאל אותי מה ההבדל בין רולקס לבין טודור, האם זאת לא אותה חברה? אז זהו, שזה תלוי איך אתם מסתכלים על זה. בעיקרון שתי החברות רשומות על שם של אותה עמותה, עמותת הנס וילסדורף, שהוא גם המקים שלה. טודור הוקמה מעט אחרי רולקס, והמוניטין שלה היום זה הרולקס של האדם הפשוט, למרות שהשעונים שלהם לא באמת כאלה פשוטים וזולים, אבל בהשוואה לרולקס כמובן שיש הבדל מאוד גדול, גם במחיר וגם ברמת המקצועיות והשענות שנכנסת לתוך השעון. עוד פרט מעניין זה שהיום רולקס מתייחסים לטודור כאל חברה ניסיונית. דרכה הם בעצם בוחנים האם כדאי להכניס איזשהו פיצ'ר או שעון חדש לגמרי לשוק דרך רולקס לאחר מכן. כלומר, על מנת לא לפגוע במותג של רולקס, הם קודם כל בוחנים איזשהו שעון או פיצ'ר חדש שהם רוצים להכניס דרך טודור, ורק אז בוחנים האם שווה להכניס אותו גם בתור רולקס עצמו. כמה מהדוגמאות לזה זה שעון טיטניום שנכנס קודם כל דרך טודור, שעון לסמלים שגם נכנס קודם כל דרך טודור. אבל מבחינת ייצור שתי החברות מתנהלות בנפרד לגמרי, יש מפעלים של רולקס ומפעלים של טודור בנפרד, ורוב הציורים והצילומים שאנחנו רואים הם מהמפעלים של טודור בלבד. רולקס כמעט ולא מאפשרים להכניס צלמים ועיתונאים למפעלים שלהם. אבל לאורך השנים ברולקס הבינו שעדיף לפתח את טודור כמותג עצמאי, והיום יש הרבה מאוד דגמים בטודור שלא קיימים ברולקס וגם לא הולכים להיכנס לרולקס. אז לא ברור איך כדאי להתייחס אליהם כאל שתי חברות נפרדות או כחברה וחברת בת, אבל מה שבטוח זה ששום שעון בטודור לא יוצא בלי אישור של רולקס קודם.